Dick. איפה מצאת אותו? מעבר לפינה, הרגע. רוצה אותו? את מוכרת? תלוי, אם את קונה. אז גברת, מה הסיפור שלך? למה את מעות? אוי, חייסרות סוירס בעולם. תגידי, למה הבן שלך מת? איזה סרטן היה לו? סרטן העמקים. אומייגוד, גם העמקים חולים בסרטן? חביבתי, העולם מתחלק לשניים. אלה שחולים בסרטן ואלה שלא. ולמי את שייכת? עד לפני 3 שבועות לאלה שלא. אבל עכשיו יש לי גרורות בכל הגוף. גרורות? אומייגוד. בא לי לתלות את עצמי. נעים לי מאוד. אני פרופסור דולי, אני ראש מחלקה אונקולוגית בבית החולים קפלן רחובות. את רוצה שאני אעשה ממך טייק אווי? אם את יכולה. Drinking rum and Coca-Cola, go down point Kumana, both mother and daughter, working for the Yankee Dollar. Carry to Mona's Isle, native girls all dance and smile, help soldier celebrate his leave, make every day like New Year's Eve. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother